ניכנס לרצועת עזה, אנחנו ניכנס למשימה מבצעית, מקצועית, להשמיד את הפעילים של חמאס, את התשתיות של חמאס, ואנחנו גם נזכור בראש שלנו את התמונות והמראות והנופלים משבת לפני שבועיים. עזה היא מורכבת, עזה היא צפופה, האויב מכין בה הרבה מאוד דברים, אבל אנחנו מכינים לו גם. מלווים אתכם, איתכם, בתמרון, כל היכולות של צה"ל. תהיו אמיצים עם החשיבה הזו, תהיו נחושים מאוד, ותנו הרבה מאוד ביטחון לחיילים שלכם. הרוח הזו תביא את הניצחון, המקצועיות שלכם תקבע את התוצאה. אני מאוד מאמין בכם, מאוד מאוד גאה בכם, זו גאווה, זה כוח, ועם הכוח הזה אתם תנצחו.